היתרון של הקדים זה באמת הנוחות של העבודה, שמאוד נוח לעבוד איתם. וזה כיף. הרבה אנשים באים בשביל הפן, בשביל הכיף, אז זה כיף מושלם. באמת, זה גם כיף למטפל וגם כיף למטופל. וזה יתרון עצום על האבנים שאפשר הרבה יותר לשחק עם זה מה שעם האבן. שיש את הפינים ואת הגלים, שהוא נכנס הרבה יותר עמוק, וכמובן, הכד הקטן והחמוד הזה, האצבעות שאיתו אפשר בהחלט כמו שיאצו, ויש לו הרבה אופציות. זה כלי עזר. הכד זה כלי עזר למטפל. מישהו קשה לו ולא רוצה להוריד חולצה, בהחלט אפשר לעבוד עם זה גם על בגדים, מעביר את החום, בהחלט. לבעיות שרירים, לכאבים, לחולשה, חזק, להזרים, אם מישהו יש לו בעיות זרימה, מאוד טוב. זה כלי עזר מצוין. אפשר להחליק, אפשר על הצד, אפשר על כל הכיוונים לעבוד. זה האחיזה הנכונה. אם רוצים כוח, עובדים ככה. אם רוצים מדים, או להיכנס, עובדים על הצד. אפשר לשחק עם זה. חוץ מהאצבע והיד, זה תוספת נהדרת לעבודה. זה בהחלט עוזר לאנשים גדולים, בהחלט שצריך המון לעבוד, אז זה עוזר בריכוך, בזרימה, בעבודה. לאנשים גדולים גם יש איפה יותר להיכנס, אז יותר צריך להיכנס, אז בהחלט זה מוסיף המון. והפילינג והגלים, שהפילינג הוא עדין, וכאילו על הסרפוס, על האור ועל השרירים העליונים, והגלים הוא נכנס יותר עמוק. זה לא מסובך להרכיב וכל מיני מכשירים וכל מיני חלקים וזה. זה קדים, זה עומד וזה אסתטי, זה יפה, זה קל לרחוץ את זה וזה נעים. זה פשוט, זה קרמיקה, אפשר לשטוף את זה עם סבון, צ'יק צ'ק, ושמן לא צריך להחליף כל הזמן. זה מחזיק הרבה זמן. אז תודה לך שרית.